אתגרים. טוב, אני מאתגרת את יעל בשתי לבובו, שתי צמידים, טום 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 סעור וסטיץ'. ללבובו ראשון, יש איזה, ללבובו שתי הפנים של ללבובו. זה אני פחות לעשה כי הוא עם פרווה ואני לא יודעת. כן, אבל זה גם לבובו לשתיים. אז עכשיו סטיץ' אחד, יש אותו, אז זה פתוח. טום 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 סעור, שתי צמידים קודם כל, את הוורוד ואת הכחול, וטום טום טום סעור. יש אותו גם. הורדתי לו את זה, ותראו, קראו לי אותו. עכשיו סיימנו, עכשיו אנחנו נעשה לכם סרטונים גם בנושא איפור. תראי מה אני עושה לו. והכדור שלג הזה שהיה באתגר הראשון של הוורודים. טוב, תראו את זה דקה מושלם. אבל זה מושלם. ואנחנו עכשיו נעשה לכם סרטונים של איפור.